קץ משיחי יום הקץ משיחי. דולב לא עוזבים. את דולב לא עוזבים, ככה תמיד אמרת לנו כשהיינו קטנים. כי זה היישוב הכי טוב שיש. כמה שהבאנו לך דוגמאות של משפחות שהיו פה ועזבו, זה לא שינה לך את התפיסה. כי דולב זה היישוב הכי טוב שיש. ובאמת, מצד אחד האמנת בזה, ומצד שני, פשוט דאגת לזה. היית מהראשונים שנרתמו לכל משימה שהאמנת בה ברמה היישובית, אם מדובר על הקמת בית הכנסת, השותפות בוועדת האולפנה ובהקמת הבריכה. בכל מקום כזה נתת את מרצך וליווית לאורך שנים. לקחת את החיים בכלילות, אהבת לטייל, לגלות מקומות חדשים. בתור ילד, אני זוכר שבכל המועד היית סוג של תחנת מידע יישובית לכל מי ששאל לאן לטייל היום. בשילוב של אהבה לארץ ואהבה ליישוב, החלטת בתחילת שנות ה-90 לערוך טיפול יישובי לאילת בחנוכה, שהפך למסורת של כ-20 שנה. שכל פעם לפני חנוכה היית פונה לאנשים באופן אישי ומעודד אותם להירשם, ומברר ומוודא שהסיבה הכלכלית לא תהווה מכשול להצטרפות לגיבוש היישובי שכל כך האמנת בו. בכלל, היחס שלך לכסף היה מפליא. הרבית לומר שכסף בא וכסף הולך והשם יעזור איפה שצריך. הרבה אנשים אומרים את זה. אבל אני יכול לומר בפה מלא שאתה חיית את זה. זה בא לידי ביטוי בנושאים הציבוריים שבהם דחפת לחשוב ולבנות בגדול. כי אין ציבור עני והשם יעזור. וזה בא לידי ביטוי בלתת לאנשים ביישוב הלוואות שלא תמיד ידעת מאיפה יהיה להם להחזיר לך. הכל מתוך אהבה ואמונה בריבונו של עולם, שלעשות מעשים טובים עם הכסף, זה מה שצריך לעשות. היית כהן שמידת השלום חשובה לו מאוד. ניסית הרבה פעמים להשכין שלום בין אנשים ששמעת שהסתכסכו ביניהם ביישוב או במשפחה. ברכת כהנים הייתה חשובה לך, ותמיד הרגשתי, במיוחד כשהייתי לידך בתפילות הימים הנוראים, שהמילים, האמת והשלום מאהבו, מתארות אותך בדיוק. כחלק מהכלילות שזכית בה, אהבת לחייך ולהגניב קורטוב של הומור בכל סיטואציה. לא משנה כמה זה היה שייך וכמה עוד יותר שייך. החל מכינויי חיבה לנו הילדים, לאמא, לאחים שלך, לאחיינים ולחברים שלך, מכל המעגלים. אהבת להוסיף קנייצ'ים לחיים. לפני כ-30 שנה ייסדת במשפחה את קמפ דיוויד, אחרי פויזר של החיים. ידעת לעשות מה שכל כך קשה היום לאנשים, פשוט להיות איתנו במשך שבוע שלם, פשוט להיות. חלק מהמסורת כללה שבת מקדימה בצפת, בדרך כלל שבת נחמו לאחר העצב של תשעה באב. באחד מבתי הכנסת של צאן היה רשום שכאן נהוג לומר ויצמח פורקנה ויקרב קץ משיחי. מאז דבקת באמירת קץ משיחי בכל הזדמנות משפחתית. זה נהיה לאחד מהסלוגנים שלך. אבא, היית הולך לבקר את סבתא חיה לפחות פעם בשבוע, הרבה מאוד שנים. תמיד אמרת שאמא אחת יכולה לגדל 5 ילדים, אבל 5 ילדים לא יכולים לגדל אמא אחת. אני מבקש סליחה בשמי ובשם האחים, שלא הצלחנו לנהוג בך כבוד כפי שהיית ראוי לו. בימים האלה, שכוחה של חמה מתחיל להתמעט, ורגעי אלול באים ותופסים את מקומם, רציתי לבקש ממך שתעתיר עלינו בתפילות, בכלל ובפרט, כשם שהיית שנים רבות שליח ציבור ביישוב שקולו נעים ומעורב בדעת עם הבריות, והולך ומבקש רחמים עליך ועל שולחיך,
נבקש ממך גם עכשיו, שתכניס תפילתנו בפני בעל הרחמים, שיקלה מעלינו שנאת חינם, חרב, ושבי וגזרות רעות מעלינו, מעל כל בית ישראל. תעתיר עלינו שנזכה ליצמח פורקנה ויקרב קץ משיחי ולבניין בית המקדש במהרה בימינו. אמן. הבן אריאל חב. ואם אדם היה יכול לזכור את החסדים, את הטובות, בטח כך היה מונה. אחת ושתיים, אחת מאלף אלפי אלפים, ורוב ריבי טובות שעשית עימי ימים כלילות. אבא, אהוב ויקר, בנסיעה לכאן, אחרי שכבר מלכתם איתנו, התנגנו לי בראש ניגוני יום כיפור. כל כך אהבתי לעמוד בקצה עזרת אנשים, ממש מאחוריך, בתפילות מוסף של ראש השנה ויום כיפור. הרגשתי שבתפילה שלך אתה שליח נאמן ונותן כוח בכלל לציבור, הציבור שכל כך אהבת. הרגשת שאתה צאצא של אהרון הכהן והייחוס מחייב. כל כך התאמצת להשכין שלום בין חברים, בין שכנים, במשפחה. היה לך חשוב שכולם יהיו בטוב אחד עם שני, גם אם זה אומר להבליג, לוותר או להעלים עין. אבא, כל כך הרבה למדתי ממך. כבר מילדות הטמעת בי אמונה תמימה, עם סיפורי צדיקים בכל ערב שהשכבת אותנו לישון, עם השכמה בשיר לתפילות שחרית, עם כוונה והתכוננות כבר לפני אלול לתפילות הימים הנוראים. הטמעת בנו את המתיקות שבאהבת התורה ובניגונים שלה. הטמעת בנו את אהבת הארץ. בכל חופשה, בכל חג, בכל מועד. זוכרת אותך מוציא מפות ויחד עם השכנים והחברים אתה נותן תדריך לאן נוסעים היום. לא היה מהיד ששמעת עליו ולא ביקרנו בו. כביש חדש במקום מיוחד שלא נסענו עליו. בזכותך אבא הכרתי את הארץ, הוקרתי אותה. גולן, גליל ועד לדרום ולאילת. היית הראשון שחשב להגיע בחנוכה לאילת. הרגעת את כל היישוב ל3 ימי גיבוש בכל שנה בחנוכה. ולא נתת לאף אחד להתחמק, ובטח שלא לבוא מסיבות כלכליות, וגם אם זה אומר שאתה שילמת את הפער. היה חשוב לך שכולם ירגישו שדולב זה המקום בשבילה. השקעת בזה הרבה מאוד. ממך למדתי את החשיבות של הקהילה, וכמה אהבת את דולב והיישוב. בשנים האחרונות אנחנו מסתובבים לעתים קרובות עם ילדינו ביישוב, וגאים כל כך לספר להם על החלק שלך בהקמת היישוב. האולפנה, הברכה, בית הכנסת, בית הספר, המקווה ועוד המון דברים שדחפת ויזמת לך. וגם באופן אישי כל אחד שביקש עזרה ממך נענה תמיד במאור פנים ובשמחה. תמיד היית אומר לנו שכסף בא כשצריך אותו, והולך אם לא צריך אותו. וזה הולך איתי עד היום. ובזכות זה בכל עניין של חסד רואים ברכה. הטמעת בנו את ערך המשפחה. המשפחה הייתה כל כך חשובה לך. בכל הזדמנות לבקר, להיות ביחד ולשמור על הקשרים. הטמעת בנו מאור פנים, הקדמת שלום וחיוך לכל אחד. אבא, אהוב ויקר, כל כך הרבה למדתי ממך, איזה מידות טובות היו לך. בשנים האחרונות, שכבר לא היית אבא שהכרנו, לעתים קרובות יצא שהתכנסנו כולנו על מנת לחשוב יחד על המשך הדרך. השתדלנו בכל מפגש, ואחר כך גם כשהתחלנו ליווי עם אנשים שלא הכירו אותך, להתחיל בסבב של זיכרונות טובים, של הדברים המשמעותיים, ובעיקר את הדברים שהזכירו לנו אותך באמת, ואיך היית רוצה לחיות.
תודה אבא על כל מה שעשית עבורי, ימים כלילות, ועל כל מה שעוד אודה לך. כל כך רצינו שעוד בימיך יבוא הגואל, ונזכה שתעבוד בבית המקדש. הרשת שפתנו הערב לפניך, אבא. אני מבקשת ממך שתהיה מליץ יושר על אמא ועל כל המשפחה, על כל החברים ועל כל קהילת דולף שכל כך אהבת, ושתהיה שליח נאמן שלנו לבקש מהקדוש ברוך הוא שישלח לנו גאולה שלמה במהרה, וניצחון על כלל אויבינו, להשבת כל חטופינו, לשובם של כל חיילי צה"ל בשלום לביתם, והחלמה מהירה לכל הפצועים. הבן אריאל. לקראת השעה מאוחרת, אני לא אחזור על הרבה דברים שאמרו, אני רוצה להגיד כמה דברים. מזמור לתודה. הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, בואו כי הוא אדוני אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו עמו בצאן מרעיתו. בואו שערה בתודה, חטאותה בתהילה. הודו לו ברכו שמו, כי טוב אדוני ולא חסדו, והדור ודור אמונתו. כן, בחברות ביער, כל שבת שאנחנו ככה לומדים מהספר של ליקוטי הלכות